אין לחברה שלנו ועד מנהל שיכול להגדיר מה כן ומה לא. ואת אומרת דברים ככה בכלליות, צריך לעשות וזה יעשה. השאלה באיזה מנגנונים שלא מנגנונים של חינוך והסברה. דבר כזה צריך לעשות חקיקה? לא, אני נגד חקיקה, אני כמובן לא חושבת שצריך להיות ועד מנהל, אני חושבת שצריך להיות שני דברים. קודם כל, אחריות ציבורית של אנשים שמשדרים, מתוך הבנה של המחויבות שלהם לציבור. אבל יש פה כסף. יש כסף, אבל ודאי, לא רק טלוויזיה מסחרית, גם הטלוויזיה שלנו. זאת אומרת, גם אנחנו כרגע בפתיח של התוכנית, ראינו שימוש באלימות בשביל לדבר כמה אלימות זה דבר נורא. כלומר, כולנו בעצם שותפים לאותו משחק שבו מנסים למשוך צופים, ולצורך זה משתמשים בדברים, אלימות ומין. היה לנו גם אלימות וגם מין בפתיח של התוכנית כרגע. אז כולנו שותפים לזה. ועוד שאלה אחת, ומדוע את כל כך נבהלת, נזהרת בנושא של חקיקה? כי אני נבהלת זה מילה מדויקת מאוד, בגלל שברגע שאני נותנת בידי מישהו כוח להחליט מה כן ומה לא, אני לא יכולה לדעת, אני יודעת איפה הכוח הזה מתחיל, אני יודעת איפה נגמר, והיכולת של אותו גוף שמגביל ומצנזר לשלוט גם על תחומי ידע אחרים הוא מאוד גדול. נחזור לכך בהרחבה, WWE או WWF, או תחת כל שם אחר לסרטי ההתאפקות, הסרטים האלה שיש להם סגנון אלים כל כך. הסרטים האלה מדגישים את הכיעור, הזוועה, את הכוח, את האימה, והנוער אוהב אותם. היוצרים מספקים אותם, ועכשיו הם חוזרים למסך וכנראה בגדול. דווקא עכשיו, ואולי לא מאוחר מדי כדי לאסור על הקרנתם, גם זה נושא לדיון. ואל הפרופסור למיש מצטרף גרי רויף, שהוא יושב ראש עמותה להתאפקות חופשית, שבעצם אוהבת את הסרטים שכבר אנחנו מתחילים לראות. אני רוצה לשאול אותך קודם כל, פרופסור למיש, אנחנו מדברים על אלימות, אבל אין איזשהו מרווח קטן בין האלימות המשודרת לבין האלימות בפועל? כן, אבל בדיוק הדוגמה שהבאת עכשיו של WWE היא דוגמה מצוינת לפרובלמטיקה. כי התוכנית הזאת היא בעצם סוג של ריאליטי טבעי. היא משודרת כאילו זו תחרות ספורט מציאותית, אבל בפועל היא מבוימת. כלומר, עבור הילדים הצופים ובני נוער שאינם עושים את הבחנה, שפה מדובר בתוכנית שהיא מבוימת, שהיא תיאטרון, שהיא דרמה, הם מקבלים את זה כאילו זה במציאות. ובמציאות הזאת הטלוויזיונית אין לאלימות הזאת שום השלכות. לא נפגעים, לא כואב, אין נזק בלתי הפיך, המנצחים מנצחים, המנוצחים שמחים. כלומר, נקבעה פה הזירה, והזירה היא הנוער, ואני רוצה לשאול אותך, גריי, אז הכל בסדר, זאת אומרת, מה הגברת למיש זוהמת? יש לה נקודה טובה, אבל בסך הכל יש כאן בני נוער ומבוגרים שאוהבים את העסק ורוצים שהוא יהיה כן משודר. השאלה היא לא איך אנחנו מורידים את זה מהמרקע, אלא איך אנחנו ממגרים את קודם כל תן לי להבין בעזרתך דווקא, מה זה עושה לך לכם? מה זה עושה לכם? הרי זה הצגה, זה כאילו. אבל אתם אוהבים מה? את האקשן, את המכות, את מה שעומד לקרות? מה אתם אוהבים בזה? קודם כל יש הרבה טכניקות מעניינות, הרבה דמויות שבעזרתן... אבל למה זה צריך להיות אלים כל כך? למה הכל הולך להקשרים של אלימות? זה מה שמושך אתכם? לא הכל אלים. לא הכל אלים. אבל זה מה שמושך אתכם. במחקרים מראים לנו, מזכיר את הנושא של הטקטיקות, שילדים לומדים את הטקטיקות, ומבצעים אותם בבית, מבצעים אותם בחצר בית ספר, ושם התוצאות הן לא כמו שם בטלוויזיה. כי שם כשאתה חובט למישהו באשכים, אז זה כואב, וכשאתה מכה בגולגולת שלו על רצפת הבטון של מגרש הכדורסל, הוא מגיע לבית חולים... אני שואל אותך כמי שעשתה מחקר בנושא הזה, ומחקר מתקדם, כולל בדיקה על מה שקורה בעולם. יש קשר בין מצב של ספורט, כפי שאומר גרי, ובין תוצאות ממשיות שאנשים... בוודאי שכן, אבל זה לא ספורט, אני רוצה להדגיש, אנחנו לא מדברים על ספורט. אני שואל אם יש קשר ונמצא קשר בין שניהם. נמצא קשר בכמה היבטים, בהיבט של התנהגות, שילדים לומדים את ההתנהגויות האלה, מחקים אותם ומגיעים למצבים של פציעה, וגם בהיבט של תפיסת עולם וערכים, שהאלימות הזאת היא לגיטימית, ושהיא זוהרת ושהיא ראויה לחיקוי. גרי, כלומר, המצב הוא פה שההשפעה מחלחלת פנימה, והנה מי שלא מבין בדיוק שמדובר בכאילו ובכספורט, יכול להבין את זה אחרת, יבוא הביתה ויתפוס איזה סלטה על אחיו, אחותו, אבא, איבא. בשביל זה, בכל תוכנית היאבקות יש פרסומת של אל תעשו את זה בבית. וזה חובה בכל תוכנית היאבקות. כלומר, כל ילד שצופה בזה אמור להבין, ואם הוא לא מבין, ההורים צריכים להסביר שהתוכנית אינה מבוימת, ושאין לעשות את התרגלים או המהלכים האלה בבית, ואני אשמח אם... דפנה תוכל לעזור בנושא הזה, אולי לכתוב טקסט לאחד המתאפקים. אני באמת רוצה לשאול שאלה, ואם מישהו לא יודע לקרוא, זו שאלה אומנם בנאלית, אבל הכרחית. לא כל מי שצופה יודע גם לקרוא את הכתוב, ואולי זה מישהו שלא מבין את השפה העברית. אז למה אתם מצפים? שהשלט הזה... זה מתורגם. השלט מתורגם. זאת אומרת, אתם נתפסים פה בעצם במה שנקרא ספרות מקצועית על הקיר.
הכתובת מזהירה. אני רוצה לשאול אותך... הכתובת היא תוצר של המאבק הציבורי שהיה בפעם הקודמת ש-WWF שודר, וכתוצאה מהמחקרים שהראו שיש פציעות ונזקים, אז זה היה כאילו פתרון הביניים של לתת נקודת הזרה לילדים, שהתוכנית היא מסוכנת ולא לחכות אותה. עכשיו אני רוצה לשאול אותך, שוללים מכם זכויות. לוקחים לכם תוכנית שאתם אוהבים בנימוק כזה או אחר, ושוב השאלה, גם בנאלית אבל הכרחית. אז מה תעשו עכשיו? אני לא חושב שהולכים להוריד את התוכנית. בהנחה שזה מה שעומד לקרות. מה הצעד הבא שיקרה אצלכם? אתם האוהדים, הנסחפים אחרי התוכניות האלה. אין שום צעד שהולכים לעשות אותו. אין צעד, הולכים להמשיך להילחם על הזכות שלנו להביע את אהבתנו לתוכנית מטלוויזיה. עכשיו אני רוצה לשאול אותך שאלה. פה אתה מנמק את הדברים בשלט אזהרה כזה או שלט אזהרה כזה, אבל יש לנו גם תוכניות אלימות אחרות שלא הבאנו בתוכנית הזאת לדוגמה. יריות, רציחות, דם. מה זה עושה? אונס. שם לא כתוב עשרת הדיברות, לא תרצח, לפי דעתי, האלימות... מה האלימות הזאת עושה על המסך לכם? לפי דעתי, אתה שואל אותי, המגזר שנחשף לאלימות זה מגזר שמקבל אותה מהבית. זאת אומרת, אם מישהו רואה בטלוויזיה תוכן אלים, לאו דווקא אותו בן אדם יהפוך לאלים. תרשה לי לחלוק עליך, אני רוצה לשאול עכשיו שורה תחתונה של השיחה הזאת, ואמרנו כאן, אם זה לא בא מהבית, אז הוא לא שואל את זה מהמסך, שורה תחתונה בין שני משפטים. האם עכשיו, כתוצאה מהנתונים של המחקר, אפשר להצביע על התוכנית הזאת, כי אנחנו עוסקים פה בתקשורת, כתוכנית בעייתית, ויש לדרוש מהוועד המנהל או האחראים על השידורים לא לאפשר לשדר? התשובה שלי בהחלט כן. יש לנו ממצאים מחקריים בארץ ובעולם שהתוכנית הספציפית הזאת היא בעייתית בגלל הטשטוש של הגבולות בין מציאות ודמיון שבה, וצריך לדרוש לפחות, אני הייתי אומרת, אם אפשר לא לשדר אותה רצוי, אבל אם משדרים אותה, אז בשעות שילדים אינם צופים בה. פניתם שורה תחתונה, פניתם למועצה לשידור בכבלים ובלוויין? בזמנו, בסיבוב הקודם. עכשיו. אני באופן אישי לא פניתי, אני לא מייצגת שום גוף. אני כרגע אבל משתפת אתכם במחקרים. רבותיי, תודה רבה שבאתם לאולפנינו, אני מקווה שההפקות בינינו הייתה לפחות בסדר. אנחנו לא נפקים, אנחנו מחליפים דעות. תודה רבה לפרופסור למיש ולגרי רוי. תודה לכם. תודה.